לבונטין 24, דירה מספר 21, קומה שלישית, מתחת לפנטהאוס, 2 חדרים, 50 מטר מרובע ו5 מטר מרפסת. נכנסים לדירה, מטבח, מקרר, קיריים אינדוקציה ותנור חדש. סלון קטן וחמוד. יוצא לי מרפסת של 5 מטר עם בר במרפסת. ארונות, שירותים במטבחון וחדר שינה. מכונת כביסה שתיכנס לתוך הארון. חדר שינה עם 3 כיווני אוויר, עם יציאה למרפסת גם כן. כל הטוב הזה ב-9,000 שקלים לחודש, מרועטת לחלוטין.